חבר'ה, אתם מקסימים היום. איזה אחד לא חדש פה. בדיוק. אף אחד לא כולכם חדש. כולכם ותיקים בגן. כן, בדיוק. לא, יש ילדים חדשים. ואתם עוזרים להם? כן. כן, אתם מסבירים למי שקשה לו? כן. זה לא פשוט להיות חדש. אנחנו רוצים לקרוא לכם היום סיפור, כי מה קורה השבוע? אתם יודעים מה קורה השבוע? לא. אז השבוע זה שבוע הספר. אנחנו מציינים את קריאת הספרים. קריאת ספרים זה תענוג גדול. תנחשו מה אני עושה כל לילה. לפני שאני הולך לישון, אני קורא ספר, וזה נורא נורא כיף. תמיד, אפילו אם זה ממש מאוחר וממש עייף, מקפיד לקרוא בספר. נכון. המדינה של ילדי הגן, בפינת הקוביות, ילדי הגן, הניפו דגל כחול. בדיוק. הם בנו בניינים, סללו כבישים, חרשו שדות, הוסיפו. נכון. וכשהכל היה מוכן, הם ישבו בצל והכריזו, הקמנו את מדינת ישראל. פתאום בא דוד ושאל בלחישה, אני יכול להשתתף במשחק בבקשה? לא. אנו הילדים, זה לא משחק, זאת מדינה, ואין פה מקום למי שלא בנה. אוי, דמעות התחילו לזלוג מהעיניים של דוד. הוא עמד שם ולא מצא מה להגיד. היה שקט, חגיגת העצמאות התקלקלה, עד שקמה עדי הקטנה ושאלה, מה קרה לכם? אתם לא מתביישים? אין מדינה בלי עולים חדשים. נכון, כולם הסכימו, ודוד מאוד נרגש, נכנס למדינה ואמר, אני עולה עדיו. ובפינת הקוביות ילדי הגן הניפו דגל כחול לבן. בראבו, כל הכבוד, קראתם. אתם עזרתם לנו לקרוא. נכון. נכון? מה הם יודעים? אז מה עושה הנשיא? מה עושה הנשיא? אני יודע. בבקשה. בבוקר מצחצח שיניים. הוא מצחצח שיניים בבוקר, מה עוד? אני יודע. מה? הוא גם מתלבש. שוטף פנים. הנשיא עומד בראש המדינה, נכון שלמדנו על המדינה. אני עכשיו הנשיא. גם הוא דואג לבני אדם שיהיה להם טוב. הוא בעצם דואג לכל האזרחים. לכל האזרחים של המדינה, נכון. פה באים המון המון אורחים מכל העולם. גם המנהיגים של כל העולם וגם אזרחים וגם חיילים. באים לבקר את מיכל ואותי, ואנחנו... וגם ילדים. הנה, כמוכם. באות משפחות, באים אנשים, כי זה הבית של הנשיא, אבל זה גם בית של כל האזרחים של מדינת ישראל.